כתוב במסכת שבת שהקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית. למה הקדוש ברוך הוא כפה עלינו את קבלת התורה אחרי שכבר אמרו נעשה ונשמע? המהר"ל כותב, מה פירוש כפה עליהם הר כגיגית? אומר המהר"ל שזה לא כפשוטו שההר התרומם, עמד מעל הראש של עם ישראל, אמר להם עוד מעט זה ינחת עליכם אם לא תקבלו את התורה. אלא כפה עליהם הר כגיגית, אומר המהר"ל, עצם העובדה שראו ניסים כאלה גדולים וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר השם, כל דיבור שיצא מהקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך, ראו אותו בצורת אותיות, ברקים של אש. נפשי יצאה בדברו. המעמד הגדול הזה שהיה שם בהר סיני, זה היה סוג של כפייה. מה הכוונה כפייה? לא איום בעונש, אלא עצם הדבר שאתה רואה מעמד כזה, אדם שרואה ניסים גדולים, ואתה שואל אותו, אתה רוצה לקבל את התורה? יש סיכוי שהוא יגיד שלא, אחרי שהוא רואה את כל הדברים האלה? ודאי שהוא יגיד שהוא מקבל את התורה. לכן כפה עליהם הר כגיגית, הכוונה שהמעמד של הר סיני היה כל כך על-טבעי, כל כך ניסי, שאנשים הרגישו את ההתגלות האלוקית, עד שהם לא היו במצב של בחירה לומר אחרת מנעשה ונשמע. לכן אומרים חז"ל שדווקא בפורים, עם ישראל חזר וקיבל את התורה מתוך אהבה. כי בפורים לא ראו איזה נס מעל הטבע. ראו שאסתר עשתה איזה תרגיל מבריק כזה והצליחה להפיל את המן. ובכל זאת אמרו, זה בא מאלוקים. הקדוש ברוך הוא סידר את זה. ועשו תשובה אמיתית. לכן אומרים חז"ל שמה שקיבלו במעמד הר סיני בכפייה של נס על טבעי, בימי מרדכי ואסתר, קיבלו את התורה מתוך אהבה ורצון בלי שום מהלך על טבעי. לכן פסגת הקבלה של עם ישראל זה היה דווקא בפורים.